שלום לכם חברים, פה יש לי תאורה סולארית דווקא מהירה בסדר, הרבה זמן. יש לי כמה יחידות כאלה מוצבות מסביב לבית, קרוב למצלמות, והחלטתי לעשות פה עמודה שתחזיק לי פה בכניסה לבית. יש פה זה, והיא במטרה שאם התאורה בחוץ לא עובדת, היא נדלקת לבד. יש לה פוטו צל. ואני אתחיל לסדר. טוב, פה חתכתי 4 יחידות של פלח 50 על 5 עובי. זה בעצם הבסיס של העמודה. חתכתי אותם 40 סנטים. אני בעצם בונה כמו מגדל אייפל כזה. זה צורה שהיא יציבה. כמו שולש זה יוצא. כמו קונוס, דברים כאלה. שכלפי המרכז, למעלה, זה יצר. למטה יהיה רחב. אני ארגן את הכלים, ואני אמשיך. אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים. יש לנו קבוצת חובבים במסגרות. כמה קבוצות? 3 קבוצות. עכשיו פה, חתכתי ברזל. בניין. זה בניין 12, משהו כזה. שתי החתיכות לא מאותו יצרן, זה בטוח. ו-3 מטר אורך כל אחד. 3 מטר אורך, ופה אני אתחיל. עכשיו פה סיימתי את הבסיס. פה אני רוצה להראות לכם משהו, זה עוד חם. אבל פה זה לא מחובר כמעט. זה כמעט נוגע, לא נוגע, נוגע, לא נוגע. ולא הבנתי למה ידית חמה. סקלתי, בדקתי, צריך לתקן אותה. בינתיים אני משתמש בידית אחרת, בערכה אחרת, קבל מרתכת אחרת, אין לי שום בעיה. אבל פה סיימתי את הריתוחים של זה, של הבסיס, משני הצדדים, זה עדיין חם, אבל סיימתי, ואני אמשיך. טוב, פה לקחתי שתי יחידות של 3 מטר, עשיתי ביניהם כמה זה? 43 סנטים. 43 סנטים למטה. פה 43 למטה. למעלה עשיתי בערך 15, זה לא משנה לי. אבל שיהיה קונוס. שיהיה בשיפוע שניהם. ואז התחלתי לחבר אלכסונים. 60 סנטים, 55, 50, 45, 40, 35. ופה מה שיצא, הסוף מה שיצא גם, תשימו לב שלמטה זה ברזלים עבים. ולמעלה כבר עברתי לברזל 10, אז זה לא משנה לי. כי החוזק זה כל המסגרת. עכשיו אני אכין עוד מסגרת אחת כזאת, ונתקדם. טוב, פה שתי צפנות מוכנות. מה זה מוכנות? צד אחד כבר. דופן אחד, גמרתי רתך משני הצדדים, דופן אחד רק מצד אחד. אני אתן לה חיזוק מצד שני, ונתחיל לסיים, זה כבר הרבה זמן. טוב, פה אני מתקדם עם העמודה הזאת. ממש זה יוצא בסדר. רק אני רוצה להראות לכם פה משהו. אני לא משייף את כל הברזל. אחרי החיתוך אני משייף את האזור של הריתוך. ולא יותר. זה יישאר ככה עד סוף החיים שלו. בטח הברזל יאריך ימים יותר ממני, זה בטוח. אני מקווה שגם הילדים שלי ייהנו מזה. הכל הריתוחים זה עם הרלון. הרתכת הזאת, כמה קטנה, עובדת יפה. וואלה מולך מהר.
רוע מעל הולכו. הדובר ברכו על הדובר על כל הגל על הלאה ורבוך וסירוך על שום הדרוך כי לא שומעת בגול עדנו אלך תשמור מזלב וחוגלו בסוח ברור שיהיה ובזרעך פה חברים סיימתי עם זה מסגרת למטה מוכנה הכל מוכן תשימו לב לצורה זה אלכסונים נותן לזה חוזק נותן לזה חוזק זה נקרא גיבלים אבל זה פירמידה למעלה כעת מה שנשאר לי לעשות זה לשים מתקנים לקולת שמש ולפנסים וכמובן אשתי ברור שתרצה פה עיצוב לעציצים וכיוצא בזה כי זה בצד שלה בגינה שלה לא בגינה שלי תודה רבה לכם ויהיו ברוכים מה קרה? הנה העוזר שלי מנקה את הכל חבר'ה, אם אתם לא זוכרים, זה הנגר הקטן, הוא בנה שולחן, הוא בנה סטנד, הוא בנה ספסל ארוך, הרבה דברים, אין לי זמן להראות הכל. וזה העמודה, 3 מטר גובה. שמתי כבר בפנים עציץ, להעלים אותו, שלא יהיה בולט. הרבה בריאות.